הציור התחיל אי שם גם ביד בן אוריי, נגיד ככה. אבל אחרי שנהייתי רציני, אז נטשתי את הדבר הזה. עשיתי כל מיני דברים בתחום הלא רציני. עשיתי גם, כשהשתחררתי מהצבא, היו לי כל מיני מחשבות בכימוש של תיאטרון, הייתי פיטר פריי, עשה קורסים של... אבל החלטתי שזה לא התחום שלי, ואז הלכתי בכלל לכיוון האקדמי. וחזרתי לציור בצורה יותר אינטנסיבית, רק כשהשתחררתי מהעבדות. כלומר, רק ב-2004 גמרתי את כל סדרת התפקידים שלי, והיו רבים כאלה בארץ, בחו"ל, ואז החלטתי לחזור לכיפים. ואני מאוד אוהב את זה. איך בעצם נולדים הציורים אצלך? מאיפה באים הנושאים? נושאים יש רבים. בדרך כלל יש שני מקורות. אחד, לא כולם כאלה, שאני ממש רושם, נגיד, בסדת אומני הקיבוץ, רשמתי מודלים. רשמתי מודלים, ועשיתי וריאציה על המודל, והשתמשתי בו לציור אחר. אני נוסע הרבה. ומה שזה, בנסיעות אתה לא יכול לעמוד ולהתחיל לצייר את ה... כמו את ה... אבא לזה שמסתובב בשוק הנעליים באיסטנבול. אז אני מצלם, אני מצלם הרבה, ואני עושה בדרך כלל איזושהי קומבינציה, אני בונה סיפור מהצילומים, בונה סרט אחר. לא, חלק מהמקרים זה בדיוק מה שראיתי, או נגיד דומה, וברוב אני בונה סיפור מתוך הקטעי צילום. כמו שעשיתי נגיד לגבי הצילומים בסין, אז אם תראה לפי הכתובות, זה ממקומות שונים ומגוונים. זה יכול להיות תאילנד, זה יכול להיות טורקיה, זה יכול להיות סין. זה גם מאוד נוקי, אתה לא יכול לעמוד ברחוב, אני לא יכול לעמוד ברחוב, ולהקפיא אותו ולצייר, בעיקר שאתה מצייר ציור פיגורטיבי, מצייר אנשים, הם לא מדגמנים לך. אבל אני לא נאמן למקור, זאת אומרת, אני לא מחפש להעתיק את הציור. בשבילי הציור זה כמו ציור, הכיוון הוא ציור מתוך התבוננות. אני מתבונן, זה יכול להתבונן בך, או יכול להתבונן בצילום ובמה שאני זוכר מהאווירה. יוסי תלמיד מרדן, סתם, יוסי, מה? כן, אז יוסי, לא, יוסי יודע למרוד ויוסי יודע גם להיות ממושמע כשצריך. יוסי מאוד מרשים בהתמסרות שלו ובאינטנסיביות של העבודה שלו. הוא בא לפה כל שבוע, עובד, וברור לי שליוסי יש עוד חיים מלאים בשאר ששת הימים בשבוע כשהוא לא פה, אבל הציור מהווה חלק מאוד משמעותי מהשבוע הזה, והוא מאוד מתמיד, והוא חוקר כבר את אותם דברים במשך למעלה משלוש שנים, שזה מאוד מרשים בעיניי. יש לי נטייה לחפש את הגרוטסקי, את הגרוטסקי, את המיוחד, את הקצת ביזרי, כמו שהמשוגע הזה שסובב בשוק. למשל, יש שם זוג שרוקדים בבואנוס איירס. עומד שם יהודי, לא יהודי, גוי די קשיש, על איזה פלטה מעץ באמצע הרחוב, וכל פעם הוא לוקח מישהי מהקהל לרקוד איתה. הייתה לו גם בת זוג, והזוג הזה היה מדהים. היא הייתה כזאת, היא בת 104 בערך, עם גרביים פרחוניות, יש את הציור, זה, מאחורי כל ציור כזה יש איזשהו סיפור. או נגיד, בסין, בעיר האסורה, אתה רואה שם את כל ה-retired, את כל הפנסיונרים הסינים, יושבים, משחקים דומינו, משחקים קלפים, או עושים טאי צ'י,
והאווירה הזו שיש סביבם, זה יש סיפור, בכלל כל דבר כזה יש סיפור. אז בדרך כלל רוב הדברים שלי הם סביב איזשהו סיפור. יכול להיות גם סיפור שהגירוי בא לי, כמו נושא של המחאה החברתית, שבא לי עם העיתונות, כלומר, הייתה, יש עוד מגמה שלא נגמרה, של מחאות במדריד, בתל אביב, באתונה, ופתאום ראיתי את המחנה המשותף כאילו של הדור שמתקומם, מתקומם בצעקות ובשלטים, אבל לא מעבר לזה הרבה. ואז עשיתי כאילו סדרה השוואתית, תל אביב, אתונה, מדריד. אחד הדברים שאמר, שקלתי, אחד הדברים, אני אומר, צריך להתחיל לשנות כיוון, צריך לצייר נוף. לא, זה לא מוש... זה, אין לזה את הטריגר הזה. אנשים עושים לי את הטריגר, נוף לא עושה לי את הטריגר. אני נולדתי בארץ, גדלתי בתל אביב, גדלתי לא מנערי השמנת, גדלתי במקומות מעניינים כמו שכונת התקווה, ויפו. יפו הייתה מקום מדהים של קיבוץ גלויות, של ילדים, של עולים מבולגריה, מטורקיה, מרומניה, וגם ילדי פליטים מפליטי שואה. זה היה ערב רב של אנשים מדהימים, עם צבעים, עם ריחות, עם חוויות שנשארות לנצח. שם קיבלתי השכלה בסיסית. בנושאי תרבות וחברה. בוא נגיד, זה השלב של עיצוב האישיות של הילדות. בקלות יכולתי להיות בחבורת רחוב וכבר הייתי שם. זאת אומרת, עשינו כל מיני מעשים שלא יעשו, עד שבשלב מסוים החלטתי שזה לא בדיוק מתאים לי. הייתי איש עבודה, כלומר, עבדתי ביום, למדתי בלילה, תיכון עשיתי בלילה. זה היה ברחוב, אם אתה מכיר ברחוב מזה, למעלה, אפשר הסניף של הצופים, שם היה בית הספר, ליד מגדל המים, וקרוב לשם היה קולנוע שדרות. והפיתוי היה בלתי ניתן לגישור, זאת אומרת, תמיד הייתי תופס אחת מהבנות ורחב ותעזבי את השטויות עכשיו, תלמוד, חשבון, בואי נלך לסרט. וככה ביליתי את התיכון, לקראת הסוף, החבר'ה שלי הלכו לגרעין, לראש הנקרא, אני, לפני זה לא עוד מקום, אני, זה הייתה בדיוק תקופה של פעולות התגמול, אמרתי שאני לא מתאים להתגדל עגבניות ובננות, ואני הולך לצנחנים, התנדבתי והייתי במבצע סיני, הייתי טירון. והיינו נורא מאוכזבים, שדי, זהו, נגמרו המלחמות, אין יותר מלחמות. אמרתי, הפסדתי את הצ'אנס של החיים להרפתקאות, אבל זה חזר, זאת אומרת, הייתי אז בסיירת תקופה. בסוף לא הכבסתי שום דבר. הספקתי בששת הימים, משתתף בפשיטה של ההליקופטרים, מעבר לקווים של המצרים באום כתף, ואחרי זה סידור קבוע כל שנה, מערבים מרדפים בבקעת הירדן. האויבים לא הצליחו לחסל אותי, החברים כמעט כן. בתרגיל של סגל צנחנים ב-71 נפצעתי קשה ברמה. אני איבדתי את ההכרה באיזשהו שלב, כשהרופא הגיע כבר איבדתי את ההכרה, שם התעוררתי במערה של הרוטורים. ואז ראיתי שזה הרופא שהכרתי, הוא היה רופא גדודי שלנו הרבה שנים, היה כירורג מרמב״ם. אלי צור חזני, שהוא היה בן של חבר כנסת חזני שהיה בשעתו. אני מסתכל, הוא ראה את חזני מעלה, אמר לו, חזני, שמע, תעשה הכל שאני אשאר בחיים. הוא אומר, אני עובד על זה. זו הייתה התשובה. עכשיו אני עובד על זה, אני בסדר. איפה חזרתי לציור? כשהייתי פצוע ועם נמק ברגל, בבית חולים, התחלתי לרשום, אז רשמתי לעצמי את הרגל, יש לי איזה זיכרון מהרגל שמתה, עם הפדים בין האצבעות. רשבתי גם איזשהו זקן שישב שם, תראה, כאלה שהחלוק נפתח להם מאחור, ואומר להם את הגב וכו'. אז משם חזרתי לרשום. באמת, אז התחלתי לצייר עוד פעם. תמיד חייב להיות בקונטרול, אני כל הזמן בקונטרול. אני למשל סירבתי לקחת כל מיני, פעם אחת, לילה אחת רק לקחתי, הסכמתי שיתנו לי מורפיום, לא הייתי מוכן להיות. אני תמיד בקונטרול, אני תמיד בשליטה להיות, ובעניינים, זאת אומרת, אני גם ער למה שקורה כל הזמן. הציור הוא כזה.
כן, יכול להיות. אז המעניין הוא שהציור הוא כזה, הציור הוא ציור ברור, הוא ציור בטוח. אין, אתה לא, כשאתה אמרת קודם, כשאתה פחות מצייר אבסטרקטי בעיניי, זה אני חושב, אתה גם חשוב לך להביא את מה שאתה רואה, את הסיפור, בצורה ברורה. נכון, נכון. בצורה ברורה. אתה לא, אתה לא נורא רוצה להשאיר לצופה, אתה נותן לו את החוויה מהסיפור שלך, אתה לא רוצה שישארו לו דברים לא ברורים בתמונה שאתה ראית. הציור שלך הוא ברור, הוא ריאליסטי. כן. בקטע הזה אני מדבר על הבקר. כן, יכול להיות. שמעניין אגב. יכול להיות, כן. יכול להיות. הגיע לידי ציור, צילום קטן מלפני 100 שנה, שזאת דודה שמאוד אהבתי, זאת דודה שנייה, וזה לא ידעתי אם זה אבא שלי או אח שלו. ומאוד התחברתי לדמויות, בעיקר לדודה הזאת, לא יודע, זה בא לי, עכשיו הולך לעשות עוד דבר עם האמא שלי, עוד לא יודע, אני מאוד מצא חם, אני החלק הזה של אווירה של פעם. וציירת את זה חום גם. גם הציור היה חום. גם הציור היה חום. זה כמו שפעם צילמו בכאלה צבעים חומים. כן. כן. האמת, חשבתי לעשות סדרה שכולה ציפייה. כולם מחכים, מחכים בנאלי. זה, אתה מחכה לאוטובוס, אתה מחכה בטרמפיאדה, אתה מחכה פחות בנאלי להליקופטר חילוץ, אתה מחכה, כלומר אתה מחכה.